שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לספוט בנו באתר, בפייסבוק, ביוטיוב, להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. נמצאת איתנו היום מטרה גרמן, פרשנית פוליטית מקור ראשון. שלום מטרה. נתחיל אולי מהדרמה של אתמול בערב. אבי מעוז, יושב ראש מפלגת נועם, הודיע להתפטרות שלו מסגן שר. היה צריך להוביל מהלכים מאוד משמעותיים במערכת החינוך, להילחם בפרוגרס. והוא בוחר להתפטר. אנשים אומרים, אוקיי, אבל הוא עדיין בקואליציה, אין באמת משמעות. מה את אומרת? כן, יש איזה שני פנים נקרא לזה. הדבר הראשון זה, הנה, חברי הכנסת של האופוזיציה, טענו שאלה ומאוז תהיה אחריות, תהיה אחראי על תוכניות במשרד החינוך, על גפן, הנה, מחר בבוקר כל הקמפיין הזה נגד הלהט"ב יתחיל, אבל תראו, בסוף נתניהו לא נתן לו את מה שהוא רצה, והוא נשאר בחוץ. הצד השני של זה אומר, מה בעצם, מעלה את השאלה, מה בעצם רוצה אבי מעוז? זאת אומרת, מה האינטרס פה, מה העניין פה, מה, אוקיי, פתרת, אתה הולך להיות חבר כנסת בקואליציה. אז עכשיו מה, תאתגר את הקואליציה, את הממשלה שבה היית חבר, קואליציה שבה אתה חבר היום, מה המטרה? זאת אומרת, המטרה היום היא להקשות עליהם, ואולי בסוף גם לגרום להפלתה, ואז יצאו לבחירות, ואז מה, אבי מעוז יבחר שוב פעם? ברור שלא, זאת אומרת, ברור שאין לאבי מעוז שום כוח פוליטי שיכול להכניס אותו לכנסת ברמה של 4 מנדטים, וגם בפעם האחרונה הוא נכנס ברגע האחרון, במקום האחרון, בסיוע של בנימין נתניהו. ולכן אני לא כל כך מבינה האמת את הצד הזה, אני חושבת שהוא צד די טיפשי, אבל הוא גם לא נגד. אבל אולי יש פה באמת עניין עקרוני ואידיאולוגי להגיד, אם לא נותנים לי לממש את הדברים שעליהם נלחמתי, אותם הבטחתי לבוחרים שלי, אני לא מוכן לשבת שם בלי שאני יכול לעשות אותם. אז תראי, ההסכם הקואליציוני, הסכם קואליציוני כתוב שחור על גבי לבן, יש עליו יכול להיות הרבה מאבקים, יכול להיות שבליכוד לא חזו את הסערה שתפרוץ סביב הסמכויות שיוענקו לו. האם חלק מהדברים אפשר? בוודאי, הרי כבר היום אבי מעוז מטפל בנתיב לצורך העניין, עשה כבר סיורים מקצועיים, מנסה לעבוד שם בכל מיני דרכים. האם גפן ותוכניות אחרות, שזה מה שאבי מעוז רצה ובליכוד סרבו, אחרי שכבר נחתמו הסכם הקואליציונים, על זה, בגלל זה, לחזור לכנסת? אוקיי, יכול להיות, תחזור לשבת בוועדות, תחזור להיות אופוזיציונר בתוך אופוזיציה לקואליציה שלך. זאת בעיניי פחות הדרך, אפשר לראות בזה אידיאולוגיה, אפשר גם לראות בזה פשוט שלב של התבגרות ואיזשהו הליך ביצועי. אגב, אז עוד לא נאמרה המילה האחרונה, אבי מעוז, התוקף של הפיטורים שלו, ייכנסו רק בעוד 20 וקצת יותר, 36 שעות. זאת אומרת, שבזמן הזה, מאז אתמול בערב, ב-48 שעות האלו, ינסו בליכוד להגיע איתו לאיזשהן הסכמות על הסמכויות שיהיו לו, על הכספים, על התקציב, אני חושבת שגם זה חלק מהאירוע הזה ברקע עברת התקציב המדינה, ואז אולי הוא ימשוך את מכתב ההתפטרות שלו. יש עוד זירות בתוך הממשלה הזו, אמר, אני חושבת היום, חבר הכנסת אדלשטיין אמר, זו לא ממשלה קלה לניהול, יש פה אנשים שהם חסרי ניסיון, ויש פה הבדלים של עמדות. אנחנו רואים את זירת גלנט סמוטריץ', אבל זה יותר רחב מזה, מכיוון שנתניהו עם גלנט מובילים קו אחד, סמוטריץ' ובן גביר, ראינו, גם שמענו התבטאויות של חבר הכנסת פוגל מעוצמה יהודית, את הרב אליהו מתבטא, לימור סון הר מלך. זה עד כדי כך ליצור סדקים, או שזה רק טרמינולוגיה וכולם בסדר בעצם? אני רואה את הסטריפ שלכם למטה, על אדלשטיין, זאת לא ממשלה קלה לניהול. הייתי אומרת אולי לאורך שישים סטריפ צרות בצרורות, כי זה בדיוק מה שנראה עכשיו שקורה בקואליציה הזאת, בתוך חודשיים בלבד, גם האימות הזה שאת הזכרת, גלנט סמוטריץ', גם הפיטורים של אבי מעוז, גם התפטרות של השר מאיר פרוש מההחזקה שלו במירון, אירוע מאוד מאוד גדול וענק, גם הפיגועים, גל הפיגועים הנורא הזה, וגם הפינוי מאחזים, יש פה המון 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 אירועים שהקואליציה הזאת...
ועכשיו יש את ההצבעה על חוק עונש מוות למחבלים, והחרדים אומרים שהם נגד. זה עוד משהו שאפשר להוסיף לרשימה הזו שאת מתארת? כן, חד משמעית, יש פה הרבה מאוד דברים, להרבה מאוד, יפה, אני רואה שהעורך עשה כדבריי, יפה מאוד. יש פה בסוף, כהמלצתי, יש פה בסוף איזשהו אירוע ש... שהוא מתגלגל, הוא לא דבר אחד, אף אחד לא חשב, הוא לא רגע אחד, אבל ברגע שאתה רואה שמפלגה אחת מחרימה את הדיון אתמול בעוצמה יהודית, מחרימה את הדיון הצהרתי בלבד, אין לו שום משמעות באמת מעשית, אבל בכל זאת יש פה איזושהי אמירה של הקואליציה שהיא מגובשת ומאוחדת מול אופוזיציה שמנסה לאתגר אותה, ואז אנחנו עוברים באמת שוב פעם גם לכל הדברים שתיארנו אותם מקודם, בנוסף לחוק עונש מוות למחבלים, זה קצת יותר ויותר מראה לנו ומחזיר אותנו להתנהלות של ממשלה שהיא באמת הייתה לא הומוגנית, זאת אומרת שהיא באמת הייתה היטרוגנית, וכל המפלגות בה היו שונות, וזה ממשלת בנט לפיד. זאת אומרת, הכוח של הממשלה הזאת היא במידה מסוימת נאבד, ברגע שכל אחד רב על הקצה, הקצה, הקצה שלו, ולא מצליחים להגיע ל-95% מהדברים שהם מסכימים עליהם. אני חושבת שזה הרבה מאוד תהליך של התבגרות, אבל לא רק זה, יש פה אנשים שהם פעם ראשונה יושבים בכנסת, פעם ראשונה יושבים בממשלה, והאף שלהם נמצא איפשהו בשמיים, כשזה מצטרף יחד לציפיות מאוד מאוד גבוהות של הציבור, בגלל הבטחות שהעניקו הפוליטיקאים, לא בגלל שהם המציאו את זה מהשמיים, אז זה, שני הדברים האלו מתחברים שוב פעם לצרות האלו שאנחנו רואים ולפיצוצים האלו, וגם לזה שאף אחד לא רוצה בסוף לקחת אחריות, אם אין ציפוף שורות בתוך הממשלה. דבר כזה מניסיונך כפרשנית פוליטית יכול להביא עד כדי כך שאנחנו נראה את עצמנו הולכים בקרוב לבחירות? אני לא יודעת מה זה קרוב, אני חושבת שברגע שהתקציב המדינה יעבור, אז הדברים ייראו אחרת, זאת אומרת ברגע, אז תהיה פה איזושהי הנחת רווחה, ואני חושבת שהתקציב יעבור, ובסוף ממשלה, אם התקציב שלה לא עובר, אז הכנסת מתפזרת, אז אני חושבת ששם אנחנו, גם אם נראה בשבועות הקרובים הרבה מאוד ויכוחים וחיכוכים, אני משערת שתקציב המדינה יעבור, ואז זה ייתן איזשהו יותר אוויר לנשימה, גם בהקשר הזה של צורך העניין של פורש, גם בהקשר הזה של אבי מעוז. השאלה היא מה מחכה לאנשים בחוץ, זאת אומרת, מה האלטרנטיבה, מה מחכה לאחרים מחוץ לקואליציה הזאת ולממשלה הזאת, שבאמת אנשים שמחזיקים, אולי בטוב שהם הכי יכלו לצפות לו ולקוות לו, וזה לא מבטיח יותר מדי. אין, בחוץ יש די שממה ועוד מערכת בחירות ועוד כספים, סתם בזבוז, ולכן אני חושבת שבסוף יצטרכו להתעשת ולמצוא כל שהן פתרונות, אולי יקימו, כמו שנתניהו אוהב, צוות מיוחד לפתרון משברים ול... לא יודעת, יישום מסכסוכים, אני יודעת, אין לי תקופה מדויקת של זה, אבל אחרת אני לא רואה, אני זאת אומרת, אפשר יהיה להמשיך להתקיים, אבל זאת לא הממשלה שהם הבטיחו למצביעים שלהם. אז כל המחשבות שממשלת ימין על מלא תפתור את כל הבעיות, אנחנו רואים שבתוך הימין על מלא יש כל מיני גוונים של ימין. מה מאיים? יש, את יכולה לומר שיש גורמים מסוימים או נושאים מסוימים תקציביים שמאיימים על העברה של תקציב כרגע, או שזה הולך להיות על מי מנוחות? רוב המפלגות כבר אישרו, בעצם שרי הממשלה כבר אישרו את התקציב שלהם ביום שישי. ועכשיו אני לא רואה פה יותר מדי שרים שחוזרים עכשיו לדבר על הבעיות שיש להם בתקציב, אחרי שהם כבר הצביעו עליו בעד בממשלה. יהדות התורה יכולה לעשות את זה, כי לצורך העניין גפני, כי הוא לא יושב בממשלה, ולכן הוא יכול לעשות להם בעיות בוועדת כספים ובקואליציה ובכנסת. אני לא רואה שר עכשיו שפתאום, אחרי שהתפאר בזה, לצורך העניין, השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, התפאר על זה שנכנס לו לתקציב, תוספת של 9 מיליארד שקלים, עכשיו הוא חוזר פתאום אחורה ואומר, רגע, בעצם לא. בעצם נשקול את הצבעתנו בכנסת, אני לא חושבת שזה מה שיקרה. כן, אני רואה בסוף יותר מדי ח"כים ושרים, אמרתי את זה מקודם, שמושכים לקצוות, שמושכים לכיוונים שלהם. שאלת אותי מה הדבר שאולי הכי יכול להכביד על זה, זה באמת כן. גל הפיגועים והטרור ופינוי המאחזים, אלו דברים שרותחים כבר לאנשים בגוף ובלב ובדם, ויותר מזה, הסבלנות שלהם כבר נגמרה.
עכשיו, הסבלנות שלהם לא נגמרה סתם, הסבלנות שלהם נגמרה כי פוליטיקאים, מערכות בחירות אחת אחרי השנייה, הבטיחו להם שלל הבטחות, ושוב פעם, אמרתי את זה, הציפיות של הציבור בשמיים, ומכוח כך גם הדרישה לקיים אותן, בסוף אלו שני הדברים, אני חושבת שהכי מאיימים באירועים האלו, זה מאוד מאוד, תראי, תשאלי כל אחד שקצת מעורה בפוליטיקה, אם היו שואלים אותו מי יפיל את הממשלה, אני משערת סביר להניח שהוא היה מסמן את איתמר בן גביר. עכשיו, בסוף איתמר בן גביר בחודשיים האחרונים הצליח לעשות מהלכים, שהוא לא הצליח לעשות הרבה מאוד זמן, גם קידום חול לכל נשי מוות למחבלים שהזכרת מקודם אורנה, גם את הסיפור הזה של המבצע במזרח ירושלים שנתניהו הזכיר, גם את עניין איתום בתי המחבלים שלא היה, ואחרי זה נתניהו לקח הזה קרדיט, כל הדברים האלו איתמר בן גביר הצליח לעשות מתוך הממשלה שהוא חבר בה. שלב ההחרמות הזה הוא קצת מחזיר אותו אחורה, לתפיסה מאוד ילדותית, אבל זה גם מאוד מאוד תלוי בחקים שלו, שעוד לא הבינו שהם נמצאים בשלטון, ובשלטון צריך מה לעשות, להגיע להסכמות, לא על הכל אפשר לקבל, להגיד כן. ואולי גם חלק מההתבטאויות אפשר לשמור לעצמם, כי חלקן לא היו פרלמנטריות מאוד בזמן האחרון. כן, פרלמנטריות זה כן. מילה עדינה, לא צריך לצאת, אפשר לפעמים לסתום, בוא נגיד את זה ככה. רציתי לומר, אבל זה לסתום, קצת... אוקיי. בטח, פוליטיקאים צריכים לפעמים לא לצייץ, לא להגיב, לא להתראיין, לא כשאדם רותח, לא כשקוברים את, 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 את אחינו שנרצחו, לא צריך, אין שום... אין שום גאווה או דבר טוב שמביא לדבר הזה, ואני יורה לעצמי ברגל כי אני עיתונאית ואני חושבת שאני רוצה שפוליטיקאים יתראינו, ובכל זאת באירועים רגישים כאלה זה רק מגביר את המתח, זה מגביר את הלחץ, ואין לזה שום צורך. כן, אני חושבת שבסוף הממשלה הזאת הבטיחה הרבה מאוד דברים למיגור הטרור, להגברת הביטחון האישי לפני הרפורמה המשפטית, וזה גם דבר שצריך לבוא לידי ביטוי. ואולי גם מחלוקות וביקורות פנימיות אפשר לא לנהל בתקשורת או ברשתות, ויש דברים שצריך לומר אחד לשני בארבע עיניים. עטרה גרמן, פרשנית פוליטית מקור ראשון, תודה רבה על השיחה הזו, נמשיך לעקוב בעזרתך, בעזרת השם. אורנה, תודה. בשמחה. עד כאן ערוץ טוב, מוזמנים להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, להתראות.